והפעם אני רוצה לתת הרבה כבוד למגישות היקרות שלנו. בואו נפתח עם יערה זרד, יערה זרד הפרשנית הפוליטית של עכשיו 14. כן. היא אמנם לא בישראל, היא נמצאת כרגע באודו, בפושקר, אבל היא שלחה לי תמונה מסוכת הענק שנמצאת שם, שם מארחים אלפי ישראלים. וואו. באמת, כל כך מרגש לראות. זו הסוכה, הנה זו גם יערה. אתמול היינו בהפגנה בתל אביב של, של העצומה נגד סגירת הערוץ, והרבה מהצופים שלנו שאלו אותנו מאיפה יערה, אז אל תדאגו, היא הולכת לחזור אלינו בקרוב, אבל מתי נגיד גם. יערה שלנו קצת מפיגה את המתח בהודו, אבל היא תשוב, תשוב בגדול כאן לאולפנים שלנו. לגמרי. מכאן נמשיך לענבל פלח יעקב, גם היא שלחה לי תמונות יחד עם ילדים המתוקים שלה, שיילי ואורי יאיר. איזה יופי. כשאנחנו רואים אותם, הם השתתפו בעמותת מחייכים על החיים, תראה את ענבל. אין לה פחד. כן, בהחלט, חוץ מעולם התקשורת, היא יודעת לעשות עוד כמה דברים. לגמרי. היא השתתפה יחד עם העמותה מחייכים על החיים, עמותה שמשלבת ילדים עם צרכים מיוחדים בחברה. גם מרגש מאוד. יפה מאוד. מכאן נמשיך. לא תאמין מי שלחה לי את התמונה הבאה. סטלה ויינשטיין, תראה את התמונה. הנה. הנה סטלה, אני מניח שאלו הם ילדיה בסוכה. יושבת ראש 30-40, גם שלחה את התמונה מהסוכה עם המשפחה המקסימה שלה. יפה מאוד. באמת, כיף לראות. וגם הצופים היקרים שלנו, גלית שלחה לנו תמונה של אלישע אורי, גם הוא השתתף בסוכה. איזה יופי. סוכה מאוד מיוחדת, כמו שאפשר לראות. וגם תמונה אחרונה, אני רוצה להראות לך תמונה ששלח לי העוזר במאי המוכשר שלנו, סגב. הוא שלח תמונה של אחיו שלו, ושהוא מחזיק את אלמה האחיינית. איזה יופי. באמת, תמונה יפה מאוד. ומכאן גם נאמר תודה רבה לסגב, שככה, אתה יודע, הוא מאחורי הקלעים. ו... כן, הזדמנות טובה להגיד לו תודה רבה על כל פועלו כאן בערוץ 14. גם לא רק לו, לשלי ולשקט וכל מי שלמעלה, גם רובי, ובאמת כולם, כל הצוות הנפלא שלנו. ממש. ומילה אחרונה, הזכרנו את ההפגנה אתמול, שהרבה שאלו אותי לגבי יערה. גם אני רוצה מכאן לומר תודה רבה לכל הצופים ולכל מי שהגיע אתמול להפגנה בתל אביב. היה כל כך מרגש לראות את התמיכה הרבה של מאות האנשים, בין אם הם הגיעו ובין אם לא, גם ברשת, שולחים לנו כל הזמן הודעות תמיכה ומחזקים אותנו. אז מכאן נאחל לכם חג שמח ותודה רבה. ממש כך, כי בזכותכם, בזכות האנשים שתומכים במאבק שלנו, של ערוץ 14 נגד סגירתו, בעד הדמוקרטיה, בעד חופש הביטוי, בזכות הדברים האלה אנחנו נמשיך לתת לכם את הטלוויזיה הטובה בישראל, נמשיך לשמוח איתכם, ללוות אתכם בזמנים טובים וכאלה שפחות, וזה בהחלט חשוב. דור עזרד מדסק הדיגיטל, תודה רבה לך. נצל את ההזדמנות, תודה רבה לך על כל השנה שאתה מביא לנו את הדברים היפים ואת העדכונים. בשמחה. כן.